4 טסטים שאפשר לעשות בפייסבוק כדי למקסם את התוצאות שלכם, גם בקמפיינים של לידים וגם בקמפיינים של e-commerce. בואו נתחיל. הטסט הראשון, טסט על מסרים. לוקחים את אותו הקהל בדיוק, לאותו הקהל בדיוק תופרים כמה סוגים של מסרים, ובודקים איזה מסרים עובדים לנו יותר טוב. איך עושים את זה? פשוט על ידי קופי ועל ידי קריאיטיב בוויז'ואל עצמו. הטסט השני, לוקחים כמה קהלי יעד, זה יכול להיות קהל יעד עם גילאים שונים, זה יכול להיות קהל יעד במגדר שונה, וזה יכול להיות קהל יעד שפשוט מעניין אותו דברים אחרים. איך אנחנו עושים את זה? פשוט מאוד, גם על ידי פנייה לכאב של אותו קהל יעד, אנחנו יכולים לבחון מה הכלים שעובדים לנו הכי טוב. הטסט השלישי שאנחנו יכולים לעשות זה טסט על השירות עצמו. זאת אומרת, לקחת כמה סוגים של שירותים ולבדוק מה השירותים שעובדים לנו הכי טוב מבחינת החזר השקעה או עלות הבאת לקוח, ואז אפסייל, מה שהעסק שלכם צריך. והטסט הרביעי זה הטסט על מוצרים, אותו הסיפור בדיוק, קריאייטיב שמכוון למוצר ספציפי. בקיצור חבר'ה, תעשו טסטים, תעשו מיקרו טסטים, גם על זה נדבר בסרטון הבא בשבוע הבא.